שלום לכולם. כולנו מכירים את דברי חז"ל שאומרים שקשה זיווגו של אדם יותר מקריעת ים סוף. יש כאלה שחושבים שזה לפני החתונה, זה גם אחרי החתונה. השנה הראשונה היא לא שנה קלה, כל מי שעבר את זה יודע, כי זה באמת מציאות חדשה. זה מציאות חדשה שאדם צריך לדעת להתאים את עצמו לא בנקודה אחת או שתיים, אלא ברמה חבריו ושסע גידיו, לא הרוחניים, הנפשיים, הנשמתיים. וזו עבודה לא פשוטה. באמת הקדוש ברוך הוא עוזר בתחום הזה מאוד, בעבודה הזאת מאוד. אבל צריך לדעת שבשביל זה יש איזשהו תהליך שאדם צריך לעבור אותו. חכמינו למדו את ההלכה הזאת שהזכרתי, מהפסוק מוציא אסירים בכושרות, מושיב יחידים ביתה. והם דורשים את המילה בכושרות, בכי ושירות. שכמו שיציאת מצרים הייתה בכי ושירים, היו רגעים ששרו, היו רגעים שבחרו, שרצו לחזור אחורה. לא היה פשוט להעביר אותם לא את ים סוף, עוד יותר קשה היה להעביר אותם את התהליך הרוחני, לצאת ממקום אחד למקום שני. כי באמת התהליך הזה של להפוך מעבדים לבני חורים, זה תהליך נפשי, רוחני. הנפש היא אחרת. אז להחליף אוטו זה יותר קל, להחליף נפש זה הרבה יותר מסובך. והוא באמת לקח להם זמן, ובסוף הם מחליפים נפש. אבל התהליך הזה הוא לא רק שם, אלא בכל תהליך של חתונה יש בכי ושירות. ככה זה, זה תהליך בריא. שיש בו התמודדויות, יש בכי, יש שירות, כן, לא. בין באירוסים, בין לפני, בין אחרי. גם יום אחרי אירוסים זה יכול להיות, ובוודאי בחתונה ובשנה הראשונה. לכן יש מצווה מיוחדת ושימח את אשתו אשר לקח, עד כדי כך שכתוב שאדם נקי יהיה לביתו, זאת אומרת הוא לא יוצא למלחמה, אפילו מלחמה שהיא חשובה, הגנת חיים, הוא לא יוצא. למה? כי זה יותר חשוב. השנה הראשונה תלמד להסתכל על הצד החיובי, על הטוב, אל תגיד רגע, משהו פה לא התאים למה שדמיינתי וחשבתי ובניתי לעצמי איזשהו ציור. אלא האדם צריך לדעת סוג של אמון בקדוש ברוך הוא. אמון, הקדוש ברוך הוא אומר לך, תיכנס לים סוף, זה נשמע לא הגיוני, אבל אתה אומר, אלוקים רוצה בטובתי, אז אני נכנס כי בסוף יהיה טוב. לך לארץ ישראל, אתה לא יודע מה יש שם הענקים, נראה לך מבהיל, לך, אלוקים רוצה בטובתך. אז בסוף יהיה טוב. גם במהלך הזה אותו דבר. זה נראה מה לפעמים לא פשוט, אבל אלוקים רוצה בטובתך. אלוקים אומר לך, זה טוב, זה טוב. זה טוב וזה עובד. אני אספר לכם סיפור אמיתי. נשמע מדהים, אבל מה יעשה? בשבת האחרונה בא אליי מישהו ואומר לי, הרב, תודה רבה לזה, ברכת אותי, התחתנתי. הוא אומר לי, אני רוצה לספר לך, זה היה לפני שנתיים, כך הוא מספר, באתי אליך. אמרתי, הרב, אני מחפש משהו בתפילה שאיתו אני יכול להתחתן. איפה בתפילה מתפללים לחתונה? אמרתי לו, כן, כתוב, וסבאנו מטובך. אנחנו אומרים את זה בשבתות וחגים. אין דבר יותר טוב מנישואים, כך כתוב, מצא אישה מצא טוב. כשאתה אומר, וסבאנו מטובך, תכוון על זוגיות. האמת היא, אני לא זכרתי שאמרתי לו את זה. אבל הוא אומר לי, הרב, אתה אמרת לי, אני כיוונתי והתחתנתי. אז זה מזלי, 5 דקות אחרי שהוא אומר לי, זה בא לי מישהו, הרב, אני רוצה לכוון משהו בתפילה הזוגיות. אמרתי, יש לי שלך סגולה טובה. תכוון ובסבן ומטובך. באמת, מה הכוונה? הכוונה היא שאדם צריך להבין שזה טוב. ככל שאתה מבין יותר שזה טוב, כך אתה זוכה באמת לראות את הטוב הזה, ומתוך כך לבנות. אז באמת, אני אומר לכולנו, נכוון במילים וסבאנו מטובך, שאדם יכיר בטוב הזה, וממילא זה יחיה אותו. דעו לכם, זה חשוב. כתוב שמצווה לשמח חתן וכלה. שמעתי פעם מאבא עליו השלום אומר, על מי המצווה? כולם אומרים, בטח, על אלה שבאו, אוכלים רבע עוף, צריכים לשמח את החתן ואת הכלה. אבל הוא אומר, החתן צריך לשמח את הכלה. בוודאי שכן. ושמח את אשתו. והכלה צריכה לשמח את הכלה. מה, היא פתורה? היא גם היא צריכה לשמח את הכלה. והחתן צריך לשמח את החתן? ודאי, והכלה את החתן? ברור, כולנו צריכים לשמח את כולם. זה תפקידנו. תפקידנו לחפש את האור, וכשאתה רואה את האור,
אז הוא צומח, הוא מתחזק, הוא מתעצם, ואז הבית הופך להיות משכן לשכינה. חזקו ואמצו, אתם שבאתם פה לכנס הזה, מתוך מטרה להבין, ללמוד, להתעצם, להתחזק, אכפת לכם, יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אתכם, להקים בית מלא ברכת השם, חזקו ואמצו.